הרבי ביקש שיבוא אליו, לתת לו לחיים, והיה שם התוועדות עם הרבה משתתפים, אז הוא פרטיזן, עלה על השולחן, היה שולחן צר ודק, והוא הלך עליו, והגיע לרבי, והרבי נתן לו לחיים, אמר לו כמה דברים, ואחר כך היה צריך לחזור למקום שלו, אז הוא עומד על שולחן צר, והוא לא רוצה להפנות את הגב לרבי, אז הוא צריך ללכת אחורה, עכשיו זה סכנה, זה שולחן צר, וזה התוועדות וזה אחרי לחיים, אז אחרי שהרבי נתן לו לחיים, הרבי לא הסתיר את המבט ממנו, הוא ראה שהוא הולך אחורה, אז הרבי אמר לו, תלך אני משגיח עליך, שלא תיפול. ככה הוא חזר למקום שלו. זה גם קשור לסדר הזה של ויקל פיקודי, בהתחלה מגיעים בויקל, מגיעים לכוונה, לרבי, רבי נותן כוחות, נותן זה. אחרי זה צריך להיכנס לעולם, לפיקודי, אז הרבי אמר, אני אשגיח עליך, שלפעמים הולכים בהלם והסתר, לא יודעים לאן נכנסים, וכל מיני שליחויות, אחרי שהרבי נתן לחיים והגיעו לרבי, רק צריך לא להפנות את הגב לרבי.